AI, Artificial Intelligence. חודש הבינה המלאכותית בנתי היבנה יוצא לדרך. בכל שבוע נציג המלצות לצוותים חינוכיים וטיפוליים מפי מומחיות התחומים השונים במתיעה. והשבוע, מומחיות קדם יסודי ממליצות על בוט שפיתחו לגננות ולצוותי הגיל הרך. צוות גננות שילוב מתי יבנה מציג כלי בפלטפורמת פור מחולל מילים לחלוקה פונולוגית בשפה העברית, אשר פותח ללוות ולהעשיר השתלמות בנושא שפה וידע לשוני. מטרת הכלי היא לארגן ולהנגיש את הידע שנרכש במהלך ההשתלמות ולספק תמיכה מעשית ליישומו בגן הילדים. הכלי מיועד לגננות שילוב העובדות עם ילדים מעוכבי התפתחות בגילאי 3 עד 6 בחינוך המיוחד. כיצד הכלי מסייע לגננות? הבוט מאפשר יצירה מהירה ומדויקת של רשימות מילים מותאמות לרמות שונות של חלוקה פונולוגית בהתאם לרמת הידע של הילד. איך משתמשים בכלי? הגננת מנסחת פרומפט לפי הצורך, בהתאם לרמת הידע של הילד. הכלי מייצר רשימת מילים מתאימה בהתאם לקריטריונים שהוזנו. הגננת משתמשת במילים המוצגות כדי לתרגל עם הילדים, בין אם דרך משחקים, שירים, תרגילים או שיחה. מחולל המילים הוא כלי פרקטי ומותאם אישית, המאפשר לתרגל, להעמיק וליישם את הידע הנרכש בהשתלמות בצורה פשוטה ומדויקת. עם הכלי הזה, כל גננת יכולה להפוך את המודעות הפונולוגית לחוויה משמעותית ומקדמת עבור הילדים. תודה שצפיתם. לכלים נוספים, המשיכו לעקוב אחרינו במדיות השונות.